מה הדבר הכי משוגע שעשית? לא, אולי זה לא כדאי. אבל ברגע שמישהו בוחר להיות נזיר, אז אתה לוקח על עצמך מדרים. היו כאלה שאמרו, מה, אתה לא עושה סקס? זה חלק מההתבגרות בחיים של נזיר. שלום, אני מרקו, אני נזיר פרנציסקני. אני בשליחות של הוותיקן בישראל. התפקיד שלנו הוא לשמור על המקומות הקדושים לנצרות פה בארץ. אני מארגן את הביקורים וקבלות הפנים עם אנשים חשובים, קונסולים, פוליטיקאים, ואני דואג שהמקומות הקדושים יישמרו ויהיו במצב טוב לתפילה ולביקורים של נוצרים מכל העולם. נולדתי באיטליה, בכפר קטן באלפים. הייתי צעיר חילוני שאהב לצאת ולעשות חיים כמו כל הצעירים. אהבתי את המקום שלי ואז לא חשבתי לשנות את החיים. יום אחד ליוויתי חבר למנזר. זה היה משהו חדש שלא הכרתי קודם, וזה היה לי חוויה מאוד חזקה. לאהוב קודם כל את האלוהים, וזה אומר לאהוב אנשים אחרים, כמו כל אחד אוהב את עצמו. לא חשבתי להפוך להיות נזיר, אבל אמא שלי כבר בכה. אני יודעת, את תהיה נזיר, הם היו בסדר עם הדבר שאני נזיר באיטליה. אמרתי להם, אני רוצה לשרת ארץ הקודש, אמנם אתה לא יכול לחיות פה, ליד בית, באיטליה, כשאתה רואה את המשפחה, כאילו אב, אמא ואבא עצובים, כאילו, כמו בגללך, אז זה די קשה. כתוב בברית החדשה, אז קרה הכל פה. זה החדק שלי, ואיפה אני לומד. וזה תמונה, כשטיפסתי בערים, אז זה לומדים גם על החיים. כשאתה רואה את ההר מרחוק, וקיר כזה מאוד תלול, וכל שאתה מתקרב, אז אתה רואה שאפשר לעלות, אז ככה גם עם הבעיות בחיים. כאילו נראה אולי בעיה ממש גדולה, שאי אפשר להתמודד איתם. אבל ככל שאתה מתקרב, ולאט לאט, אז כן אפשר. כאילו, כמו בחיים. קונטו. קונטו, אדינו. אני יש לו לילה סיטואציוני, כל קורונה, וירוס, כמו... הם פה מאילו. Ieri 12 contagiati, solo nella Bergamasca, sì. Lombardia, quanti erano? Erano 70. State tornando un po' alla... alla normalità, speriamo. Beh, speriamo che, insomma, aprano presto gli aeroporti, così posso anche venire a trovarvi. Stai studiando adesso? Appunto, adesso non finisco più, quindi no, grazie a voi. אם אני צריך ללבוש את הבגד של הנזיר כשהולך לאוניברסיטה, או האם אפשר ללבוש בגדים רגילים.
נכנס ללחץ בדירוי קטן, ואני כבר בלחץ, אז להגיע לקמפוס עם הבגד של נזיר, שכל העיניים עליי, אז זה יהיה יותר מדי. יש לי פרזנטציה, זה מלחיץ אותי. זה גם בזום ולדבר. אוי. גם לדבר, גם בזום, גם בעברית. מה, איזה אבא, אמא. כן. כאילו, החיים משתנים. וואי, אתה לא מאמין איך, באמת. אתה זה לא בתוכניות שלך. כן. לא, אני פשוט לא, כאילו, כדי לא מצליח לחשוב איך זה... גם כי אתה לא... כי אין לך שום תוכניות, אני מניח, להקים משפחה. כן, לא, אצלנו זה... כאילו, זה חיים אחר, אז... זה קשה לך שהיית רוצה? כאילו, זה לא שאני לא אוהב לבנות משפחה, או נשים, או להיות עם ילדים. אבל כן, זה פשוט, כאילו, אני חוויתי חוויה כזה מלאה ב... רוחנית. כן. יש רגעים שאני בספק. לאהוב, קודם כל, את האלוהים, וזה אומר, לאהוב אנשים אחרים, כמו כל אחד אוהב את עצמו. למשל, אני מפחד שפשוט טעיתי הכל בחיים, כי זה כבר 9 שנים שאני נזיר, וחושש שאולי לא בחרתי נכון, כי לא תמיד מרגישים את השלמות. זה מגיע לך דווקא מהמקומות האלה של להקים משפחה, של להקים, של להכיר מישהי, או דווקא מהחוסר משמעות של תלוי, תלוי. כן, גם תקופות כזה שיותר קשות שם בתפילה. כן. אבל גם לפעמים אתה מתפלל, אבל אתה מרגיש עייף, מרגיש שזה לא נותן לך כלום. אז יש רגעים כאלה. אבל גם כמו פה באוניברסיטה, יש הרבה בנות. כן, הרבה מישהו. אתה מכיר מישהי. פעם הראשונה שכאילו התאהבתי במישהי, כשהייתי כבר נזיר, זה כאילו קשה, כי כאילו הרבה מחשבות. כן, ברור. זה כאילו, זה בטח מבאס. כאילו, בסוף זה לא עניין של ויתור או של איסור חוקי. כן. זה פשוט קודם יש... זה יותר מבפנים, אני מניח. כאילו, מתמודדים עם זה לאט לאט. כאילו, מדברים עם הנזירים אחרים שכבר חיו. בדרך כלל כולם עוברים אותו חוויות. אקו, צאו. נראה. בטח. אקו, צ'ינו, אמיר הג'ורנטה. בסנצה פנטיבה, שיכול עם פני... ופיצ'ו, רפורי. דיפיצ'ריה sia all'università che qui. C'è un nostro collaboratore, il dottor Guido Orsi, che si occupa anche della parte psicologica e lui parla spesso di questa categoria della resilienza, che anche tu, suppongo, visto che studi psicologia, ben conosci, che è un po' l'antica categoria biblica paolina della pazienza, intesa come capacità di reggere nelle situazioni. Ecco, uno non nasce con le spalle larghe, le spalle diventano larghe un po' alla volta. חברי הכנסת נבחרים כל 4 שנים. הם באים ממפלגות רבות בישראל. כמה חברי פרלמנט יש באיטליה? באיטליה יש, וואו, שאלה... שאלה קשה. שאלה קשה. הכרתי עדנה דווקא בישיבה קונסרבטיבית. זה היה ממש כבר מוזר מההתחלה, כאילו נזיר. תגיד, הכל. אישה אתאיסטית, כן. אוקיי, וכאילו דווקא בישיבה של הקונסרבטיבית היהודית, יש בה ועדות רבות שבהן נעשית. נעשית. אז מה זה אומר? נעשית עבודה? כן. איפה אתה? הוא הגיע אליי לכיתה ב', מהר מאוד ראיתי שהוא מתאהב בשפה. בכנסת הישראלי יש 120 חברים.
הוא מהר מאוד הבין שזה, אם הוא נשאר פה, זאת הדרך בשבילו להתחבר גם לארץ הזאת ולמקום הזה. כגבר דתי, והם דתיים, כן, ממש, אין מניעה להתיידד עם אישה. שהיא יכולה להיות גם לא מאמינה, אני לא יכולה לעלות על הדעת שגבר יהודי, שהמקבילה של נזיר זה גבר יהודי חרדי, יתיידד עם אישה. יצא מזה דבר מופלא. אני אגיד לך מתי יש על זה הצגה בחן, אם אתה רוצה. יש משהו נורא נחמד שכבר הייתי, אבל לא אכפת לי ללכת עוד פעם, שזה עגנון, אבל זה עם בובה. לחשוב שאני נזיר לכל החיים, זה די כבד לפעמים. אבל בלב, בנפש שלי, יש מלא שלווה ושמחה. כשהגעתי לארץ לא היו לי ציפיות, אבל פשוט קיבלתי המון. אני מרגיש כמו בבית, יש משפחות שונות סביבי, אחים, אחיות, חברים. היי, שלום. השאלה הראשונה זה תמיד מה הנזיר לובש מתחת לדימה שלו. כן, אני אגיד, כשלא הייתי בדרך להגיע לכאן, אז היה לי תמיד קצת כזה לחץ, כאילו כולם מסתכלים על הבגד המוזג הזה, מה זה? פשוט אנשים פה, שמסתכלים עליך וזה, לא מבינים שמתחת לגלימה גם אתה בן אדם. ואולי לצורך העניין, אם הם היו מגלים או פוגשים יותר אנשים כמוך, אז היום הם היו מרגישים יותר בנוח. לחיים.